שזה לוח קיץ ועמוס. אני מקווה מאוד שאנשים יבואו להופעה הזאת. למה שלא יבואו? לפעמים יש תחושה שאנשים פשוט לא יוצאים מהבית. לא הבנתי, את מתכוונת שאנשים לא באים לפעילות? כן. למה? מתי קרה שעשינו איזושהי פעילות כזאת ואנשים לא באו? הנה, הבאנו אמן. סלב. משלנו. מהמגזר. מבפנים. מפה, אלינו לאלי. מה הם רוצים? שנביא אותו אליהם הביתה, לסלון? אין לנו זכות בכלל להתלונן.